מוריי ורבותיי, שלום וברכה, בעזרת השם השבת נקרא פרשת ויגש, הפרשה הכי מרגשת בכל התורה. יוסף על לאחיו, יעקב אבינו פוגש את יוסף, אחרי הצער הגדול, וסוף סוף הגאולה מגיעה. אני רוצה להתחיל עם סיפור יפה, ובעזרת השם נחזור לפרשה. הסיפור מדבר על ראש ישיבה אחד שהייתה לו ישיבה גדולה וכמו כל הרבנים הם חייבים להסתובב בכל העולם לאסוף כספים להחזקת הישיבה. ראש הישיבה נסע לאיטליה, שמע ששם ברוך השם יש אנשים עשירים נדיבים אוהבים את התורה ולומדיה אז הוא הגיע לקהילה, קיבלו אותו בכבוד גדול. הרב של הבית הכנסת אמר לו, תשמע, אצלנו כל הרב שמגיע, הוא מתארח אצל אחד מהנדיבים של הבית הכנסת. ובעזרת השם, כל הציבור ייתן מה שנדבנו ליבו. הרב הגיע אצל הנדיב, הוא קיבל אותו בקבלת פנים. מאירה, ואמר בעזרת השם, שבת התתי אצלי, ואחרי השבת נסתובב אצל כל, כל הנדיבים של העיר. הרב מגיע, רואה איזה ארמון יש לו, בלי עין הרע, עין לא ראתה. הנדיב נתן לו חדר, אמר לו, כבוד הרב, תישארו פה, הנה יש לכם כל מה שאתם רוצים, גם ספרים וגם נוחיות הכל למענכם. ברוך השם, הכל הולך על מישרין, ליל שבת, הולכים לבית הכנסת, הרב דורש, הציבור מקבל אותו בפנים מאירות וחוזרים הביתה. כשהוא חוזר עם בעל הבית, הוא רואה שהוא לא, לא חוזר לא לבד, אלא לעין הרע ציבור גדול מגיע לבית. הכנסת אורחים, אשריכים ישראל נדיבי לב. אז הרב, כשהוא נכנס לעולם, מראה דברים, עין לא ראתה. הוא התיישב בראש השולחן, והתחילו את הקידוש, ומדי פעם הרב מסתכל על היופי של העולם, של הארמון שבו הוא נמצא, אבל באיזה שלב מסוים, הוא הרגיש שזה דבר מוזר בעולם, ראה שבספרייה באיזה פינה שמה, כמה זכוכיות שבורות נמצאות, אין להם שום קשר עם היופי של המקום. טוב, הרב אמר מה אני עכשיו אתחיל לשאול שאלות? נו, כמו כולם, אמר דברי תורה, שרו, אכלו, ברוך השם עברו ארוחת אל שבת בצורה יפה מאוד, הרב הלך לישון. למחרת עוד פעם, אותו דבר, תפילה, חוזרים הביתה. אבל אז הרב כל הזמן היה מתפלא, מסתכל על הזכוכיות שנמצאות בתוך הספרייה, לא יודע מה הקשר. מה זה, זה שמשמור, זה מוריד את כל היופי של המקום. לא רצה לדבר, גמרו את הארוחה, אחרי הצהריים תפילת מנחה, וחזרה השעות השלישית, השעות השלישית כמעט כל הציבור הגיע לבית. ועוד פעם הרב מבקשים אותו לדבר דברי תורה, אבל פה הרב אמר להם, רבותיי תשמעו, ואני באמת נהנה מאוד את הקבלת פנים שעשיתם לי, הנדיבות לב שיש לכם, אבל יש דבר מפריע לי, רוצה להבין. הוא מסובב את הראש לבעל הבית, אמרו, נו כבוד הרב, מה מפריע לכם? חסר לכם משהו? חס ושלום. אמרו לו, חס ושלום. הכל ברוך השם מצוין, מצוין, אבל אדוני, תגיד לי, הזכוכיות לנסות בספרייה שמה, מה, מה הם עושים שמה? אני לא יודע, מה זה, אין בהם שום טעם, מה הם עושים שמה? בעל הבית אומר לו, כבוד הרב, אני הרגשתי את זה, ואתם לא ראשונים שבאים אצלי, שואלים שאלה זו, אבל עכשיו אני אתן לכם את התשובה. תקשיבו טוב. כל הציבור מעוניין לדעת, יש כאלה יודעים, יש כאלה לא יודעים, אבל מה הבעל הבית מתחיל לספר. אומר לו, כבוד הרב, הוא, הבעל בית הזה, הוא מסכן, אבא שלו נפטר בהיותו צעיר וגדל אצל הסבא שלו. הסבא שלו היה תלמיד חכם ואדם ירי שמיים. אמר כל לילה שהבן אדם הזה הולך לישון, שומע שבחדר של הסבא שלו, הסבא שלו בוכה. מה קורה? מה חסר לו? אז הוא רצה לדעת בדיוק מה קורה, אז הוא התחיל להסתכל מהעין שלה, של הדלת, רואה סבא נמצא על הרצפה וצועק ואני אנה אני בא, ואני אנה אני בא. או, זאת אומרת, רוצה לומר כאילו, מה דרכו בחיים האלה. אז הוא למחרת שאל את הסבא שלו, אמר לו, סבא, למה אתה בוכה? למה אתה על הרצפה? מה אתה אומר? אמר לו, תשמע, כל יהודי חייב לבכות על חורבן ירושלים? אז אני קורא תיקון חצות, וגם כן, אני שואל את עצמי, אם אני באמת מוכן, אני בדרך הטובה או לא, אז כל לילה אני עושה חזרה על מה שעשיתי ביום, ככה אני אתחזק. בסדר גמור. הבחור גדל והלך ללמוד לאוניברסיטה, נכנס לחיים, אבל יודעים, כשגודלים הם קצת ברשות עצמנו, בעוונות הוא הזניח קצת את היהדות שלו. והיה מעורב עם כל מיני אנשים רחוקים מן התורה, יהודים ולא יהודים. פעם, תמיד הוא מספר על עצמו, הוא הלך, היום הוא נהיה בן אדם עשיר, הוא הלך, היה הולך בשוק, ושומע איזה ילד קטן בוכה וצועק, ואני, אנה אני בא? איפה אלך? ואני, אנה אני בא? מיד הצעקות של הילד נכנסו לו ישר באוזניים שלו, הלך אליו, אמר לו, מה יש לך ילדון? למה אתה בוכה? אמר לו, עזוב אותי, עזוב אותי, אני בצער. אמר לו, מה קורה? תגיד לי, אני אעזור לך. אז הילד האילדחי לספר לו, אמר לו שהמסכן, אמא שלו נפטרה, ואביו התחתן עם אישה אחרת, והאישה הזו הייתה קשה מאוד. אמר לו, מה הקשר? אתה לא בבית עכשיו? אמר לו, כן. אבל היא היום שלחה אותי, אמרה לי, ללכת לקנות, לקנות בקבוק שמן. וקניתי, ואני ברגע שיצאתי, נכשלתי, והבקבוק נשבר. אתה רואה, מולך. עכשיו אני מפחד, איך אחזור הביתה בלי הבקבוק, ותצעק עליי, תעשי לי בעיות. אני מפחד לחזור הביתה. והתחיל חזר על המשפט, ואני אנה אני בא, ואני אנה אני בא. אמרו, ידון, תשתוק, תשתוק. גם כמה לי בקבוק שמן? עשרים שקל, הנה לך חמישים. תקנה ותאגח גם בשבילך. ואני לקחתי את הזכוכיות האלה, והזכוכיות האלה הזכירו לי את העבר שלי, הזכירו לי את הסבא שלי. ואני חזרתי חזרה לעבר, וברוך השם חזרתי בתשובה. אז אמרתי שלא אשכח את זה. אני שמתי את זה באולם, במקום הכי נראה בבית שלי. ככה תמיד אזכור את העבר שלי, סבא שלי והחיים שלי כשהייתי צעיר. הלוא אתה מבין, כבוד הרב, למה אני שם את זה? זה מזכרת. הרב חיבק אותו, אמר לו, אשריך ואשר חלקך. אנחנו גם כן, בסיפור של יוסף ואחיו, ראינו הרבה פעמים שהאחים התחרטו על מה שעשו, אבל בשני מקרים ראינו שני אחים צעקות צעקות דומות לילד הזה, ראובן. ברגע שאחיו רצו להרוג את יוסף, אמר להם, למה תהרגו אותו? בואו. שימו אותו בבור, כשהוא חזר לבור, כשהוא לא היה איתם, כתוב בתורה, הוא הלך, התענע, היה בסקו והתענתו על מעשה של בלהה, אז כשהוא חזר, לא מצא את יוסף בבור, התחיל לצעוק, ויאמר ראובנה יצועק, הילד איננו, ואני, אנה אני בא, מה אני אעשה? אני לא את יוסף, עכשיו אני חוזר לאבא שלי, הוא ישאל אותי, איפה אחיך? איפה אלך? פה גם כן יהודה, פרשת שבוע, פרשת וייגש, כשהוא מתחיל לדון עם יוסף, אמר לו, אדוני, איך עלי לביא? והילד איננו איתי. אני הבטחתי לו כי עבדך ערב את הנער, וחטאתי להביא כל הימים. אני חס ושלום יכול לאבד גם עולם הזה וגם עולם הבא. בבקשה ממך, עזוב, בוא נסתדר בינינו. זה הסיפור של אחים החמחם יוסף. חכמים אומרים, כל אדם הוא צריך לשאול שאלה זו. הילד עינינו פניה נניבה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה בידיים, נתן לנו ילדים יקרים. כל אחד ואחד יש לו חובה, יש לו אחריות בחינוך של הבנים שלו. נכון שכל הורה משתדל לעשות הכל בשביל הילדים שלו, אבל השאלה, איך הם מתקדמים? אם אנחנו מסתכלים, היום נכון שהנוער הוא לא כל כך פשוט, היום יצרה הוא חזק, עולם ש... מבולבל לגמרי, ואנחנו מה אומרים לפעמים? מגיעים ליירוש, תשמע, אנחנו משתדלים לעשות מה שביכולתנו, אבל כל אדם צריך לשאול את עצמו, איך העליל אבי אחרי 120 שנה עולים לשמיים והנער אין לנו איתי, הנער לא הולך בדרך של ההורים שלו, הוא הולך, לא הולך במסורת אבותיו, זה לא צריכים לחכות בסוף ולשאול מה העתיד של ילדים, אלא מעכשיו, לראות איזה דרך, ברוך השם לא חסר לנו עם ישראל, יש לנו דרכים של, של קדושה, של תורה, צריכים לפתוח עיניים כמה שיותר. ועוד בזמן הזה אנחנו נצאנו מחנוכה, ראינו את האור, ראינו את ניסים שעשה החדש ברוך הוא, אבל מיד במה אנחנו נפגשים? עשר בטבת, נזכרים במעשים של פעם, חורבן בית המקדש. למה קרה את זה? בעוונות. עם ישראל היה בין העמים, התחיל לחקות את אומות העולם שמשמור היה כישלון. היום אנחנו ברוך השם, אנחנו בדרך לגאולה שלמה. מעשי אבות שימה לבנים, צריכים להתחזק כמה שיותר בעזרת השם, לדאוג לעתיד של העדים של, שלנו בעזרת השם, שילכו בדרך תורה הקדושה ונזכיר לגולה שלמה במהרה בימינו, אמן, כנראה אסון.